הנה התורה ציוותה, הוכיח תוכיח את עמיתך. וכמה פעמים ייכנס אדם להוכיח חטאים במקום ובזמן שאין דבריו נשמעים, וגורם להם להתפרץ יותר ברשעם ולחלל השם להוסיף על חטאם, על חטאתם פשע. שוב, הרב רוצה להביא לנו עוד דוגמה של השיקול הדעת הנדרש למי שרוצה לנהוג בחסידות. כי הדברים קשים, כמו שכבר דיברנו קודם, שלפעמים אם אדם אומר את הדברים, יכול להיות שהוא עושה מצווה גדולה. ואם לא אומר, הוא נמנע ממצווה גדולה ואולי עושה עבירה. ולהפך, פעמים הדברים שאומר הם עבירה, תמיד צריכים שיקול גדול וסייעתא דשמיא. לומר, אומר אדם, יש מצווה מפורשת בתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אמרו חכמים, הוכיח תוכיח אפילו 100 פעמים. אבל לפעמים התוכחה שהוא עושה גורמת עבירה. אם זה במקום שוודאי לא ישמע, זה גורם להם להתפרץ עוד יותר, גורם להם להרשיע יותר. צריך הרבה שיקול. הנה בכיוצא בזה אינו מן החסידות אלא לשתוק. וכך אמרו זיכרונם לברכה ביבמות סמכי עמוד ב', כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר את שאינו נשמע. מקום שאתה יודע שבוודאי לא ישמעו, אסור להוכיח. עדיף לשתוק עד שתהיה שעת הכושר. גמרא מפורשת, כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. צריך זהירות ושיקול, ומתי אדם ידע מתי ישמעו, מה לא ישמעו. אין לו לדיין למה שאין עברות. כשהוא שוקל טוב ומחפש את האמת, חשכו מסייע לו. מסייע לו לכוון לאמת. ראה פשוט הוא שראוי לכל אדם להיות מקדים ורץ לדבר מצווה, ולהשתדל להיות מן העוסקים בה. אך הנה לפעמים יכול להיוולד מזה מריבה, שיותר תתבזה המצווה והתחלל בה השם שמיים מה שיתכבד. תמיד יש העניין של ורץ לדבר מצווה. אבל יש פעמים שהריצה והמרוצה אחר המצווה יכולה להיות עבירה. פעמים יש מצוות שיש בהם גם קצת כבוד פרטי לאדם. וכשאדם רץ, יחשבו שהוא רץ לא בשביל המצווה, אפילו אם כוונתו כלפי שמיה, רק על המצווה, יעידו עליו שמיים שאין לו שום הנאה צדדית או פנייה צדדית, רק כוונתו כדי להשיג המצווה הזאת. עם כל זאת, הוא צריך לשקול איך זה נראה בעיני האנשים. ויתם נקיים מהשם ומישראל. לא מספיק שאדם נקי מהשם, צריך גם להיות נקי מישראל. אם הוא רץ למצווה הזאת, עלול להיות בזיון. עלולים לחשוב שהוא מחפש, ונחם שקעות צריך להיות זהירים. תנא איך החיית, תלו איפה אתה עומד, עם מי אתה עומד, איך האנשים האלה, מה דעתם? כל אלה דברים שצריכים שיקולים חזקים מאוד ומעמיקים מאוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וכיוצא בזה ודאי שחייב החסיד להניח את המצווה ולא לרדוף אחריה, למרות שהוא בכל ליבו רוצה. אבל אם זה יגרום מריבה או יגרום חילול השם, עדיף להניח. וכן אמרו זיכרונם ברכה בעניין הלוויים, זה לשונם, מפני שהיו יודעים שכל מי שטוען בארון שכרו מרובה,
והיו מניחים את השולחן והמנורה והמזבחות, וכולם רצים לארון ליטול שכר, ומתוך כך היה זה מריב, וזה אומר אני טוען כאן, וזה מריב ואומר אני טוען כאן, ומתוך כך הם נוהגים קלות ראש, והייתה השכינה פוגעת בהם. בוודאי שארון יותר מקודש משולחן, יותר מקודש מן המנורה, יותר מקודש מהמזבח. ארון, ארון ברית השם, שבולחות הברית, מעשה אלוקים, מכתב אלוקים. אבל היו רואים שהלווים היו יודעים את זה, וכל אחד אומר, עלי יניח צדיק את ראשו. אומר, אני צריך לטעון, אני מעדיף לטעון את הארון. בין כך אני מרים, למה אני ארים זה? אני אלך. וכולם רצים, אז בסוף מה יוצא? לא שמכבדים את הארון, אלא יוצא קלות ראש, יוצא מריבות, יוצא ויכוחים. כשהם מתרגלים, זה הופך להיות חס ושלום כמו שוק. אז צנועים מושכים את ידיהם. היו הולכים, עכשיו יכול לאדם לומר, אולי לא אכפת לו מהארון, חס ושלום. כאן הוא רואה, תלוי, אם באמת אין מי שירוץ והוא הולך ולא אכפת לו, זה באמת הדבר חמור. אדישות בדברים כאלה היא עוון חמור, פלילי. אבל כשהוא רואה שיש מרוצה והרבה רוצים, והוא מתוך צניעות מבטר והוא מוחל, אומרת לו שיעשו עד רבה. זה חסידות אמיתית. אז מה יוצא מכל הדוגמאות שהביא כאן? לפעמים ההימנעות מהמצווה, הוא יושב ונמנע, היא המצווה הגדולה. למרות שהמצווה היא מצווה, מצווה דאורייתא, כמו הוכיח, תוכיח. יש פעמים שצריך להימנע. אם אתה רואה שהתוצאה תהיה רעה, אם זה יביא התפרקצות, אם זה יביא שיקפרו יותר, אם זה יביא לחילול השם, אם זה יביא למריבה, לחירופים, אדם ילך בצד. יברח מהדבר, אפילו שעלול מישהו לומר, אתה בורח מהמצווה, אם ישאל אותו יסביר, אבל הוא כוונתו כדי לא לעשות מריבות. הוא מבטר על המצווה, כדי, יש לפעמים, אנחנו רואים משל, נולד בן במשפחה, אבא אומר, אני רוצה אבא שלי. ואישה אומרת, אני רוצה אבא שלי. ומתווכחים, וכל אחד מביא את הנד עם סייע לו. זה אומר מנהג ככה, וזה אומר מנהג ככה, ומתחילים. היה מקרה נדיר עד כדי כך, בבית דין, שהיו צריכים, הגיעו עד לבית דין, שהבית דין יפסוק. אחרי שהבית דין פסק, יצא עוד ויכוח, ויצא עוד פעם בית דין, ועוד פעם. והיו אפילו מקרה, אני אמר לכם מתוך דברים נדירים, שמרוב המריבות לקחו את הבן, והלכו, עשו את הברית במקום סודי, ולא גילו, ואבא לא היה שם, לא רק הסבא לא היה, גם האבא לא היה. אחר כך באו לידי, ואמרתי להם, אז מי ברך? איזה עוון חמור עשיתם. אבא לא יהיה בברית ש... כל כך היצר הזה נקרא מצווה, זה נקרא אהבת מצווה או אהבת יצר הרע. עד רבה, בחי גוונה, נכון, מצוות סנדקות היא טובה וחשובה, אבל אם אתה רואה שזה יגרום וחכחיזים ריבות נשארים. אותו זוג שברחו, בסוף התגרשו. אז מה, זה הטובה הגדולה, זה המצווה הגדולה. הילד הזה גודל מסכן כמו אני תומה ואבי חי. אביו חי והוא גודל ככה. כדי שהם יעתנו לתיתן לאבא שלה. וגם הוא, אם גם הוא אלו דעת, הוא היה אומר ותר. אז מה יותר טוב? לרוץ על המצווה, צריך אדם לראות מה יש לפניו. בכל מצווה, בכל דבר. זה לא חוכמה, העיקר לרוץ, אבל יש כאלה, אבל זה מצווה. כשתבדוק, ותדרוש, תראה שזה לא המצווה שמעניינת אותו, אלא הכבוד שיש בדבר, ולהעמיד את המילה שלו, ולומר אני ואני, כל פעם שיש לאדם מצב, צריך להעמיד, יהיה ותרן.
נער ראיתי, גם זקנתי, מעולם לא ראיתי מי שהפסיד מבטרנות. אם אתם רואים אדם שיש לו מציאות חן, תדעו שהוא וטרן. מוותר לחבריו, מוותר במשפחתו, מוותר לשכניו. אין מידה טובה ממנה. ואפילו שנראה לפעמים מצווה, מה אתה מוותר? עדיף. יוותר גם בזה. יש עוד הרבה מצוות. ואם באמת כואב לו על המצווה שהפסיד, יוסיף עוד שעה של לימוד, בזמן שהוא לא יום ולא יוסיף, עוד כמה מצוות, ואם הוא תורה כנגד כולם, יתכן הכל. ולא ייכנס למאבקים, ולא יעמיד דעותיו. וכמה שהביטור קשה, מעלתו גדולה עוד יותר. כמה שהוא צודק שלא לוותר, והוא עם כל זה מוותר, הזכויות שלו עוד יותר ויותר. אמרו רבותינו, כל המעביר על מידותיו, מוחלים לו כל פשע. יש אדם סוחר טוב, מה הוא מחפש? מחפש סחורה שיקנה אותה בזול כמה שאפשר, ושיוכל למכור אותה ביוקר כמה שאפשר. אם הוא יקנה וימכור, זה אין לו טעם. הוא רוצה מה יישאר בידו. אדם מוותר על הבלי עולם, וזוכה שהשם מוחל לו. הוא זוכה להיות אהוב ורצו את הקשור. יש בעולם סחורה גדולה מזאת. יש סחורה טובה מזאת. בכל דבר. ועם בני ביתו עוד יותר. הצערה לפעמים משגע את האדם. עם אנשים בחוץ לפעמים מוותר, כי הוא רוצה להיראות שהוא איש טוב. גם שם נכנס הצערה. גם כשהוא מוותר, הוא מכניס בו הגאווה וחיראה. אבל כשבא לבית, שמה לא אכפת לו חיראה. זה ביתו. זה מקומו, זה אשתו, זה ילדיו. ושם הוא מגלה את העריצות שלו ואת ה... זה מראה שזה לא... הוא לא הולך בישב. כשגם בביתו מבטא, אז נראה שבאמת האדם הזה נוהג בעין טובה, בחוכמה יתרה, בסבלנות. הוויתור לפעמים הוא קשה מאוד. עם כל זאת, אדם מוחל כדי להעביר, כדי שלא יוציא ריב, כדי שלא יוציא ויכוחים, כדי למעט בשנאה, כדי לקרב. כמה חשוב אדם שלא יעמוד על דעותה בכל דבר, בכל עניין. הגמרא מספרת, רבה ורב יוסף, גדולי העולם, רבה ורב יוסף, היו שניהם צריכים למנות ראש ישיבה. רבה, רב יוסף היה בקי, סיני, ורבה, חריף. שלחו מבבל, הם היו יושבים בבבל, שלחו למערבה לירושלים. סיני ועוקר הרים, מה עדיף? אמרו להם סיני עדיף. למרות שעוקר הרים, דובר פה לא בחריפות של לכאורה או זה. חריפות אמיתית, עוקר הרים ותוחנם זה בזה, חריפות שאין לתאר, של אמוראים, מה זאת אומרת? שיכול בדעתו עד כחות עסק חל. והשני בקי גדול, אמרו להם בקי יותר חשוב. כמובן גם רב יוסף היה חריף, וברור שגם רבה היה בקי, אבל רב יוסף בולט יותר בבקיאות שלו, ורבה בולט יותר בחריפות. אמרו להם סיני עדיף. אז מי זה סיני? זה רב יוסף. רב יוסף עליו שלום ויתר. אמר לו, רבה ימלוך. מלך רבה כראש ישיבה 22 שנים. וכל אותם 22 שנים מעולם לא מנע רב יוסף את עצמו מבית המדרש. היה בא ויושב ומקשיב ושומע כאחד התלמידים, כאחד הפשוטים, למרות שאמרו עליו הוא עדיף. אחרי 22 שנה, בזמנו של רבה, ועלה לעולם האמת. עכשיו מינו את רב יוסף. כמה מלך רב יוסף? שנתיים. והלך לעולם. זאת אומרת, אין מלכות נוגעת בחברתה. כמה היה מגיע לו? שנתיים. לרבה היה מגיע.
אם הים הולך קודם, רב יוסף, כפי שאמרו, אחרי שנתיים היה הולך, כמה שנים היה מפסיד של חיים? 22 שנות חיים. היו הולכים. היה מסתלק. ואז רבה היה מולך 22 שם. מפני שוויתר ומחל על כבודו זכה ל-22 שם. אז הוא לא היה ראש שיבה. בסוף היה ראש שיבה וכולם ידעו מזה רב יוסף. אבל חי עוד עושים כמה תורה למד ב-22 שם. כמה מצוות עשה ב-22 שם. כמה דברים טובים, כמה חסדים. כמה הוסיף זכויות לו ולעם כולו. כמה סוגיות ליבן ב-22 שם. כמה תשובות פסק ב-22 שם. 22 שנה כשכבר היה ראוי להיות ראש שיבה דאז של האמוראים. עכשיו 22 שנה עם כל הגדלות הזאת, מה זה 22? כל זה היה יכול ללכת. ויתר, קיבל. אדם תמיד לא יעמיד, ירגיל, זה לא קל, קל לומר. אבל כשבאים בשעת מעשה, אדם שוכח את הוותרנות, ושוכח את רבה, ושוכח גם את כל מה שיש לו. רק רוצה לעמוד. צריך אדם להכין עצמו תמיד, ולשנן לעצמו, ולהתבונן בזה, עד שיחניק עניין בנפשו. וגם אז, כשבא מעשה זה קשה, אבל יתגבר. ולאט לאט יתרגל, אם יקנה את זה, הוא זוכה לחיים ארוכים, זוכה לכל הברכות, זוכה שהוא אהוב למעלה ונחמד למטה, ומוצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים, ואדם ממש פשוטו כמשמעו. אצל האנשים כולם אוהבים, את הבטרן כולם אוהבים. זה שמתעקש ועומד על כל דבר, אף אחד לא סובל אותו. נהיה סנוי על הבריות. וגם אצל הקדוש ברוך הוא אהוב ונחמד, והקדוש ברוך הוא מוחל לו, מעביר לו, השתבח שם. ונותן לו חיים ארוכים. זה כמה מעלה גדולה. אז לפעמים פה הרב מלמד אותנו יותר עמוק. אפילו מוותר לא על דבר אישי, הנאה אישית, על מצווה, אבל כיוון שהוויכוח הוא מי יקדים ומי יזכה או מי יקבל את הכבוד של המצווה, והוא מוחל, כמה גדול. היה מעשה, אספר לכם, לא יודע אם סיפרתי פעם, מעשה נורא, רבי ישראל סלנטר עליו השלום, שהוא אבי תנועת המוסר, הוא היה גאון גדול וצדיק יסוד עולם, והיה הולך ממקום למקום ומפיץ את הרעיון שצריך ללמוד מוסר, והוא היה ממליץ מאוד מאוד על מסילת ישרים. הוא אמר, זה ספר שכולל כל המוסרים שהיו ושיהיו. היה אומר תמיד לתלמידיו, כל ספרי המוסר יהיו מוריך, יהיו המורים שלך, ומסילת ישרים יהיה מנהלך. הוא המנהל, הוא הכולל הכל, כך היה. והיו לו שלושה תלמידים מופלאים מאוד. רבי שמחה זיסל ברוידה, שנקרא הסבא מקלם, רבי יצחק בלזר, או שהם קוראים לו רבי יצחק פטרבורגר, כערב של פטרבורג, של העיר הגדולה, ורבי נפתלי אמסטרדם. הוא אהב אותם, והם באמת היו גדולים. לרבי שמחה זיסל ברוידה, הסבא מקלם, היה קורא לו הפילוסוף האלקי, ככה היה קורא לו בססלנטה. ולרבי יצחק בלזר קורא לו הגאון, הוא היה הגאון ביניהם בתורה. בשמחה זה היה גדול המוסר. ורבי נפתלי אמסטרדם היה קורא לו הצדיק. ככה הוא תיאר אותם. היה גאון זה רבי יצחק בלזר, היה גאון משאיר את הספרים שלו שוט פרי יצחק. מפליא לעשות. שמר הייתי כמה פעמים כתב הערות לגדולים, הוא היה עוד צעיר. כתב למלבים, כתב לפשאול לוין נתן זון, בעל שואל ומשיב. ועוד גדולים של הדור שלפניו היה כותב מערות.
ירעיש את העולם בגדלות. הכל בצניעות גדולה. היו חבריו ותלמידיו מתחננים לפניו שיעשה שיעורים בחריפות שלו, בחוכמה שלו. למה? באו אליו בטענה, אמרו לו, יש הרבה, אנחנו הולכים להפיץ לימוד המוסר, והרבה אומרים, תעזוב, מוסר זה בשביל בטלנים. אלה שלא רוצים להתייגע בתורה, לא רוצים לעמול, הולכים אומרים, ללמד מוסר. ובאמת, לימוד מוסר, כמו שכותב במסילת ישרים, צריך חריפות וחדות השכל והעמקה ועמל והגיעה לא פחות מאשר בירור ההלכה. הוא כותב על זה הרבה, כבר למדנו. אז אמרו לו, אם אתה מפורסם כתלמיד של רבי ישראל סלנטר, ואתה מפיץ לימוד המוסר, אם ישמעו גם את הגאונות שלך, יסתתמו הטענות האלה, וזה אדרבה. זה ישפיע שאנשים ילמדו עוד יותר מוסר. והוא לא הסכים. לא רצה לשנות דרכו של הצניעות. היה ממשיך בצניעות. לא רצה להפסיד, כי יש פה צד של להתפרסם, שיגידו, הוא לא רצה. רק במידה מסוימת. הייתה פעם אספה גדולה, שהיו בה כל גדולי הדור ההוא. והתאספו בפתיחה של האספה, עמד אביו של רב חיים בריסק, בעל בית הלוי. הוא היה מפורסם כגדול הדור, והוא אמר שיעור, ולשיעור שלו באו כל חכמי הדור, כל הגדולים ידעו את הגדולה שלו לשמוע אותו. ובתוך השיעור הקשה איזו קושיה שירעישה את העולם. כולם ניסו כמה למדנים שהיו שם, כמה רבנים גדולים או ראשי, ניסו לתרץ, הוא דחה את כולם עליו שם, בחריפותו, באמיתות. עד שכולם הרימו ידיים, אמרו, לא יודעים, הרבי יתארץ. אמר להם, תירוץ, אף לב אפלי. היה כזה מתיקות בתירוץ הזה, כולם עמדו נדהמים. אחרי שגמר התירוץ הזה, אמר להם, עכשיו אני אגיד לכם תירוץ של חיים שלי. חיים, כי הוא היה עוד אברך צעיר, רבי חיים בריסק. אמר להם, התירוץ שלו טוב משלי. בוצין בוצין מכתפי ידיה. אמרת התירוץ שלו עוד יותר באמת, התפלאו מהחוכמה של אברך צעיר כך. אחר כך כולם הלכו, בכל אותה עת רבי יצחק בלזר יושב שם. הוא יושב כאילו, מקשיב כמו תלמיד. עברו שנים, הבעל בית הלוי היה מעיין בפרי יצחק של רבי יצחק בלזר. הוא רואה את הסוגיה הזאת, אמר, אני אראה מה כתבה. הוא רואה הקושיה שלו כתובה שם. התירוץ שלו כתוב שם. התירוץ של בנו גם כן כתוב שם. וזה כבר נכתב בשנת זה וזה, כמה שנים לפני האספה הזאת. והוא יושב שם, כאילו לא ידע מכלום. לא ידע בשוכבה ובחומה. טבע באדם, כשהוא שומע קושיה כאילו גדולה, והוא יודע, הוא יקשה אותה. הוא תגיד, כן, אפשר לפחות. גם אם לא אומר, כבר התחשתי בזה. הטבע אומר, כן, גם אני התחשתי בזה. ויש לי תירוץ, כמו שכולם ניסו. והוא יש לו אותם תירוצים, וגם אחר זה, ולא אמר. מה יש אם תגיד תורה זה? פעמים, כשיש צד, שרוצים, אדם יש לו צד שיכול להראות. למרות שאמרו לו על ידי זה, תגדל, האהבה של המוסר וילמדו יותר מוסר, אבל תראו מה זה שיקולים. מצד אחד, נכון, זה מפתח, זה מידו מוסר. מצד שני, הוא שוקל שתתערב פה פנייה צדדית של והתגדלתי והתקדישתי שהוא, הוא לא רצה. עשה שב ואל תעשה. ומנע עצמו. אבל כל הדברים האלה צריכים שיקול. יכול להיות במקרה אחר, שצריך לראות להם מה זה לימוד, כל זאת, שיבינו שיש, כמו שעשה אותו גדול, יכול, אבל הוא ראה,
אם בשביל להראות מה זה לימוד, הנה, בית הלוי מראה להם דרכי העיון. מה ינפקה מנה? אם תתקיים על ידי אחר, אז הוא ישב. זה שיקולים דקים. זה הרב מלמד אותנו עליו השלום. מה זה חסידות? איך שוקלים? אפילו להימנע ממצווה. לפעמים זו המצווה. זה דברים לא קטנים ולא קלים. לפי אני יודעתי, כמה שאדם ישקול לא יוכל להגיע. צריך סייעתא דשמיא. רק כשהוא שוקל ומתאמץ להגיע לחקר האמת בעבודת השם, השם זה. שזה דוד המלך מתפלל, הורני השם דרכך, אהלך ועמיתך. הנה, תחפש את הדרך ותלך, מה אתה מתפלל על זה? לא, הוא יודע שיכול לטעות, שיקול קל, כחוט השערה, יכול לשנות ממצווה לעבירה. על כן הוא מתחנן, אומר לו רבונו של עולם, אני רוצה לעבוד אותך. אני רוצה לעשות רצונך, הורני השם דרכך. כדי שילך באמיתך, הלך באמיתך, אמת שלך. כמו שכותב החידה בתפילות, וזכני לעשות רצונך כי רצונך. אדם פעמים רוצה לעשות רצון השם, אבל הוא עושה על פי הרצון שלו, עושה את הרצון שלו, לא רצון השם. רצונך כי רצונך. הנה, חייב האדם לשמור כל המצוות בכל דקדוקיהם לפני מי שיהיה ולא יראה ולא יבוש. עכשיו אומר עוד דבר, עוד דוגמה. אדם צריך לשמור מצוות ולא צריך לפחד ולא צריך להתבייש. כבר אמר דוד המלך, והשיחה בפיקודך נגד מלאכים ולא יבוש. היה עליו השלום יושב עם מלאכים, מגיע זמן מנחה, אומר להם בכבוד, אני מבקש ממעלתכם, תמחלו לי, הנה יביאו לכם קצת תה, קצת עוגות, עד שתשתו אני רוצה להתפלל לשם יתברך, תמחלו לי כמה דקות, נכנס לבית המדרש, מתפלל מנחה, עושה חזרה, אומר קדיש, חוזר. לא עשה, לא אמר מה יגידו לו, לא. עבודת השם. נכון? זה מפורש, וככה כתוב שולחן ערוך, בתחילת השולחן ערוך, ולא יבוש מהמלעיגים עליו. הנה הוא, ואדברה בעדותיך נגד מלאכים ולבוש. כן שנינו, ועז כנמר, חל כנשר, רץ כצבי, וגיבור כארי לעשות אותו נביך השם. אמנם, גם בזה צריך חילוק והבחנה. ככל זה נאמר, גופי המצוות שחייבים אנחנו בהם חובה גמורה, שבהם ישים פניו כחלמיש. אך יש איזה תוספות חסידות, שאם יעשה אותם האדם לפני המון העם, ישחקו עליו, והתלוצצו, ונמצאו חוטאים, ונענשים על ידו. הנה, גם בזה צריך שיקול. ראיתי פעם הרב בן ישעיה עליו השלום, גם הוא דיבר על הנקודה הזאת. הוא אמר, למשל, נדמי לי, הוא אומר שזה מעשה שהיה לו. היו יושבים באיזה שמחה, באיזה חתונה, וחתונה חשובה, והגיע חצות הלילה. ואנשים רוקדים ושמחים, ויש מהם חסידים, שהם רגילים לקרות כל חצות, כל חצות חשוב מאוד, יותר מהסליחות. פוסקים אמרו, יש לפניו אפשרות, או תיקון חצות, או סליחות, אם הוא לא יכול בשניהם, תיקון חצות קודם. תדיר ושינו תדיר, וגם יש לו חשיבות במעלה שלו מאוד גדולה. אומר, היה אחד שאמר לו, יש חתונה עכשיו, לא חשוב, מבטר היום תיקון חצות. היה אחר, אמר, מה זאת אומרת? הגיע הזמן תיקון חצות? מה אכפת לי מהחתונה? נגד מלאכים, מיד ישב לארץ, קם מהכיסא, התיישב בארץ על איזה מחצלת, והתחיל לבכות על נערות בבל, שם ישב ואמר וידוי. שוגע זה, אין לו מה לעשות. שאין לך חצות, תלך לאיזה... איזה צומא, והיו אפילו שצעקו עליו, ביזו אותו. אתה לא מתבייש את זה. עושה עלינו. היה אחר,
שהוא ישב במקומו, כמו כולם, היה אומר לכם, חצו בשקט. נכון, לך תחילה צריך לשבת, צריך לבכות, זה... לא. אומר, מי עדיף? יש פה שלוש כיתות. אומר, זה שביטל לגמרי, אם הוא יודע שיכול לקרוא אחר כך ממנו. הוא לבטל חבר. וזה שצעק גרוע ממנו. זה הלך עשה מעשה. נגד בני אדם ככה בצורה לא מקובל. אנשים האלה לא יודעים, לא מבינים, חושבים שהוא משוגע. וגם מבזים אותו, ואז הם עוברים עבירה. למה להביא אותם? ויענשו על ידו. אבל זה שידע ללכת בחוכמה, ישב לו בשקט, כאילו לא היה דבר, לא אמר מילה במילה. אחד יחשוב, מברך בקטע מזון. אחד יחשוב, אולי הוא שר איזה שיר עם הפייטן או עם החזן או. ואחד יחשוב, אולי יש לו איזה עניין. הוא ככה פעם מכסה פי, פעם מסתובב כאן. אבל הוא מרוכז, הוא אומר הדברים. הוא אומר, זה עדיף משלי. צריך שיקול דעת. דבר חשוב, אבל גם יש הבדל. תכון חצות אחר הכל, זה חסידות. זה לא כמו שהגיע קריאת שמע ויעבור זמנה. שמה צריך להפסיק, ודאי. זה כל דעת, זה מה שאני חוזר על דברי הרב, שאומר, הוא יקדים לנו שיש מצווה לומר הדברים ולא להתבייש, ודבר בעדותיך נגד מלאכים ולא יבוש. אך יש איזה תוספות חסידות, תוספות שהן ממידת החסידות. זה לא כל חצות, זה לא קריאת שמע, זה חסידות. חסידות חשובה, יותר חשובה מהסליחות, אבל זה חסידות. שאם יעשה אותם האדם לפני המון העם, ישחקו עליו, יתלוצצו. ובפרט שזה רק לקרוא, צריך לשבת, אז תוותר על איזה דבר מהם. מה יש? ואם יקרא את כל חצות והוא יושב, הוא לא יוצא ידי חובה, ודאי יוצא. ונמצאו חוטאים אותם אנשים שמתלוצצים עליו, חוטאים ונענשים על ידו, והוא היה יכול להניח מלעשות הדברים ההם, כי אינם חובה מוחלטת. הנה דבר כזה ודאי שיותר הגון לחסיד שיניחהו משיעשהו. דבר כזה עדיף לוותר מאשר לעשות. לפעמים אפילו דרשה שאדם דורש צריך לדעת מה להביא לפני העם, מה יניח לפני העם. הייתי פעם לפני הרבה שנים באיזה מקום, היה אחד, אמרו לו לדרוש, הביא איזה מעשה בגמרא ואמר אותו ככתבו בצלמו ובדמותו, וראיתי הציבור מצטמקים ורע להם. איזה, עד שחלק לא יכלו עוד להתאפק וצעקו עליו, והוא אומר להם, אתם לא מתביישים, יחזיר להם מנה אחת אפיים. אני אחר כך לקחתי אותו בצד, אמרתי לו, לא מצאת מכל התלמוד הבבלי וירושלמי? אמר לי, וכי אמרתי שקר? אמרתי לו, וכי כל אמת? אתה צריך גם שם, גם לעצמך, אתה צריך להבין מה אתה קורא. אתה עוד לא הבנת. ואתה בא לומר להם, לאנשים, דברים מתמיהים, שאין להם, הם להם בראש שלהם אפשרות לקלוט את זה, מה אתה עושה? מסניא את התורה. אם לפחות היית הולך לזעקה וילמד אותך המשמעות העמוקה ואיך להעביר את זה, חסר האמת. וכי אם היית אומר עכשיו שצריך ללמד איך מלומדים תפילה מחנה, איך אמרה, זה לא היה אמת. או אם היית אומר איך מעשה אבות, מעשה יעקב, זה לא היה אמת. רק אתה מחפש, צריך גם כן, צריך קצת, לא קצת, הרבה שיקול בכל דבר, גם כשבא לזכות הרבים. צריך הרבה דעת, הרבה חוכמה, איך לעשות. פעמים אדם אומר, אני תמיד חכם, אתה זה, באמת הוא ישיג כבוד שאתה מחכם, ישיג חרפות וביזיונות. צריך אדם לא ידרוש בעצמו. זה, אין עלבון יותר מזה, אין חילול השם יותר מזה. צריך כל הדברים היה שיקול דעת. מתי? הייתי פעם, לפני כמה שנים, עם מרן הרב, שמאריך ימיו ושנה.
היינו באילת, כל שנה הייתי הולך איתו. הביאו איזה אחד, אמרו לו, זה עיתונאי, רוצה לישון. אמרו לו מראש שהוא, לפני שנכנס, אמרו לו, הוא מהרחוקים ביותר מענייני תורה ומצוות. רחוק, מסכן, לא יודע, לא תורה. אבל הוא רוצה לשאול, הרב מזכה, אמר כן, למה לא? הרב ישב כאן, וזה יושב שם איזה 3 מטר, ושואל, והרב עונה לו. אני הייתי על יד הרב. אחרי ששאל כמה שאלות, היה שם מישהו שעשה דבר לא בחוכמה, את כוונתו לטוב, אבל לא שקל נכון. אמר לו לאותו אדם, זה האיש הזה שאמר לרב שהוא רחוק מאוד מתורה, הוא בעצמו אמר לו, בוא, צערה ויברך אותך. אדם שהוא רחוק, כרחוק מזרח ממערב. אתה אומר לו, בוא לחכם, כאילו אתה אומר לו, להיכנע לפני חכם, יוריד ראשו. הביך אותו, והוא לא עמד, נשאר. באמת אני הרגשתי, הרב שיחיה, הוא חכם, הוא מנוסה, לא המתין, תוך שנייה אחת, מיד הרב קם, למרות זה לפני כמה שנים, גם אז הרב היה מבוגר, לא היה קל, וכמעט רץ עד אליו, והיה מברך אותו. זה כשראה הכבוד שהרב ניגש אליו, ובאהבה, אמר לו, בוא ידידי, בוא חביבי, אני אברך לך. השם ייתן לך, ככה מדבר אליו. בסוף הוריד את הראש שלו ועליו שם ידו, ודמעות היו בעיניו. ממש. למה? כי עשה את זה. אבל לא חוכמה, יגידו, בוא, צריך גם, לא יקל, בוא, צריך גם כל דבר בשיקול נכון, בעצה נכונה, וכשיש ספק, אם זה טוב או לא, שב ואל תעשה עדיף. ולא תעשה דבר כזה. אפילו יש ספק. כמובן, אם אדם לא חושב, רק כאשר יעלה המזלג, אז אין לו ספק ולא ספיכה. הוא רק, זה יכול להרוס הרבה דברים. חבל. צריך תמיד אדם להתבונן, יקדים מחשבה למעשה. סוף מעשה במחשבה תחילה. המחשבה שמקדימים ושוקלים, גם אם בלכאורה, במבט הראשון, לא נראה שיש מה לשקול, תשקול. כשתשקול, אולי תמצא, אולי תראה שאפשר, אולי אפשר לעשות קצת יותר טוב. צריך תמיד שיקול דעת. גם כשברס מצווה, קל וחומר חס ושלום, עם דבר של איסור לא דיברה תורה. אפילו בא לעשות מצווה, בא לעשות דבר טוב, צריך הרבה שיקול. אם לעשות או לא לעשות, ואם החלטת לעשות, איך לעשות בצורה היא יותר טובה, יותר מועילה. התורה שלנו היא ישבע סודות נפלאים. כמה שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים אותה, אנחנו רחוקים. מי יעמוד בסוד השם?